עוזי, כתבתי לך שיר לפי אהבה בסוף הקיץ של צביקה פיק, ואני קוראת לך אותו מהנייר. זה היה בסוף החורף, האוויר היה סמיך. הוא היה כזה גבוה, הוא היה כזה חתיך. לנווה שאנן הגיע וקנה את עולמו. בחדרי הקט הופיע, נשבתי בקסמו, קסמו. הוא היה אז פרח טייס, מי צריכה מזה יותר? זכיתי במפעל הפייס, עליו לא אוותר, no sir. חצרים תל נוף ועת ציון, רדפה אותו עד קצה עולם, דהב סנטה ונואבה, נתחבק בים, בים. הוא היה האהבה המתבגרת, הוא גרם לה להיות כל כך סוערת, טלטלים שמתחילים שחור ומסתיימים צהוב, היה גם טוב, היה גם רע, רק לא לחשוב. סיים את קורס 88, הבסיס בחגיגה, הם נסעו לרס מוחמד, רנות צבאית, עם מטריה. היא חשבה שזה לנצח, הוא קיבל דרגת קצונה, נשיקה קטנה במצח, קטיושה, בקריאת שמונה. זה היה סיפור של פעם, ההורים עוד בחיים, לנאורים היה אותם, בחוגת הטלפון, חורים. היית אש, היית רם, הרגשות עמוק בפנים, כמה השתנית עוזי, התאהבת אפילו בחתולים, תולים. היית לי האהבה הראשונה, גרמת לי להרגיש אחרת ושונה, אין שנון ואין מצחיק ממך עוד בעולם, הפכת לי לאח, זה קשר דם. מזל טוב עוזילה, אני אוהבת אותך מאוד, תהנה, תהיה בריא, תחגוג, תהנה מקרן, מהילדים, מאמרי, מיואב, מטל, מגיא. מזל טוב ליום ההולדת, אוהבת אותך, אתה רע.